נעשה היום תרגיל לכבוד ראש השנה. נקרוס תקשור. שבו לכם בנוח. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תגידו שאתם מוגנים, מודרכים, אתם מאפשרים לעצמכם להרפות, לוותר, לשחרר. הכל בסדר. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. תעלו מעטפת שהיא שקופה אבל אטומה. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת, בתוך הגוף. מה שמחוץ למעטפת לא שלכם. שחררו את כל המתח מהרגליים. כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן. את החזה, את הגב, שחררו את הכתפיים, הידיים. שחררו את הפנים, את האיברים בפנים. שחררו את כל הגוף. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. עשר. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. הכל בסדר. דמיינו איך מהאינסוף מגיעה אליכם קרן אור לבנה. ואור נכנס לשקרת הכתר. מאיר פותח את השקרה. ממלא אותה בצבע לבן. תרגישו איך שקרת הכתר נפתחת. יכול להיות שתרגישו קצת לחץ בראש. תרפו כמה שיותר, לא להתאמץ. תנו לאור לפתוח את השקרה ולרדת לעין השלישית. תרגישו איך האור פותח את העין השלישית. תרגישו את הסגול, העין השלישית הלבן בכתר. יכול להיות שתרגישו קצת לחץ בעין השלישית במצח. תרפו כמה שיותר. אולי העין השלישית להיפתח.
והוא יורד לגרון. פותח את הגרון, ממלא אותו בצבע הכחול. תנו לגרון להתרחב, להיפתח. והוא יורד ללב. פותח את הלב. ממלא אותו בוורוד והירוק. יכול להיות שתרגישו את הדופק בלב. תרפו, תנו לו להיפתח. והוא יורד למקלעת השמש. פותח את השקרה, מרחיב אותה. הוא יורד לשקרת הערה, אזור הטבור, לשקרת המין. פותח את השקרה. תרפו את הגוף כמה שיותר. ולשקרות להיפתח. והוא יורד לשקרת הבסיס. וממשיך כלפי מטה. לשקרות כפות הרגליים. וממשיך לאינסוף. תנו לאור להמשיך לאינסוף. ומלמטה תזמנו קרן אור אחרת שעולה. מגיעה מהאינסוף ועולה לאורך השקרות. תנו לה לעלות את שקרת הכתר. תרפו את הגוף כמה שיותר. תרגישו איך האור יוצא משקרת הכתר ואתם עולים יחד איתו. תעלו איתו החוצה, למעלה למעלה. תאפשרו לעצמכם לעלות עד שתגיעו איתו לתוך כדור של אור. תרפו את עצמכם כמה שיותר. תיכנסו לתוך האור. תרגישו איך אתם מתאחדים יחד עם האור. והאור ממלא אתכם. הגוף שלכם נהיה כבד, רגוע. תרגישו את האור שעוטף אתכם מסביב. אנחנו מבקשים הגנה, הדרכה וריפוי. אנחנו מבקשים את האנרגיה האלוקית שלנו. ההדרכה שלנו שיובילו אותנו למקום שהכי נכון לנו להיות בו, ויעבירו לנו את המסרים שנכונים לנו לקבל לקראת השנה החדשה. תגידו כל הזמן שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תספגו את האור.
תברכו את החיים שלכם. אנחנו נתחיל עם נושא הבריאות. תחשבו אם יש דברים שאתם רוצים לשחרר מהחיים שלכם, שקשורים לתחום הבריאות. מה אתם מבקשים לשחרר? מה מפריע לכם בנושא הזה? אתם יכולים לבקש עבורכם ועבור הילדים, המשפחה, האנשים שקרובים אליכם. דמיינו את התמונה הנעלה בנושא הבריאות. מה אתם רוצים שיהיה? מה אתם מבקשים לחיים שלכם בנושא הבריאות? תחשבו על נושא הקשר שלכם עם משפחה מורחבת. האחים שלכם, ההורים, החמות. מה מפריע לכם? מה אתם מבקשים לשחרר? בהקשר של יחסי המשפחה. ותאמינו את התמונה הנעלה ביותר. מה אתם מבקשים? איך אתם רוצים שיראה הקשר ביניכם לבין המשפחה המורחבת?
התמונה הנעלה ביותר. סיימו, תעבור לתחום השפע. כסף גם. תחשבו על כל מה שמפריע לכם בנושא השפע. מה אתם מבקשים לשחרר? ואחרי זה תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר בנושא של השפע והכסף. מה אתם רוצים? תסיימו, תעברו לנושא החברים והאנשים התומכים שלכם. וגם נושא הנסיעות. טיולים, נסיעות, באשר הם. תחשבו מה מפריע לכם. מה אתם רוצים לשפר או לשחרר בתחום החברים והאנשים התומכים, בתחום הנסיעות? תסיימו, תעבור לנושא הילדים. מה מפריע לכם בהקשר של נושא הילדים? גם בנושא של להביא ילדים.
תחשבו על כל הדברים שאתם רוצים לשחרר מהחיים שלכם, ואחרי זה תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר בנושא של הילדים. תחשבו גם על נושא היצירתיות. אם יש דברים בתחום הזה שמפריעים לכם, תסיימו את הנושאים האלה, תעבור לנושא הלימודים, גם של מודעות עצמית וגם של לימודים פיזיים. גם עבורכם, גם עבור הילדים והמשפחה. אם יש דברים שאתם רוצים לשחרר, ומה אתם רוצים להביא לחיים שלכם? דמיינו תמיד בסוף את התמונה הנעלה ביותר. תחשבו על נושא הקריירה שלכם. אתם רוצים לפתח או להחליף קריירה. מה מפריע לכם בנושא הזה? ודמיינו את התמונה הנעלה ביותר. מה אתם רוצים? אתם רוצים שתראה השנה הקרובה? מה אתם מבקשים? תמקדו את התמונות, את הבקשות שלכם. תמקדו את הרצונות שלכם.
הנושא האחרון זה נושא הזוגיות. שוב, תחשבו מה אתם רוצים לשחרר, מה מפריע לכם בנושא של הזוגיות. בסוף דמיינו את התמונה הנעלה ביותר. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים שתראה הזוגיות שלכם? תאספו את כל הבקשות שלכם לתוך כדור של אור, את כל התמונות הנעלות שראיתם, את התמונות הנעלות של תחום הבריאות והקשר עם המשפחה המורחבת. הכניסו לתוך הכדור את התמונות הנעלות בתחום של השפע. שימו את התמונות בתחום של החברים ואנשים תומכים והנסיעות. כל הבקשות שאתם רוצים בנושא של הילדים והיצירתיות. תאספו את כל התמונות הנעלות בנושא של הלימודים והידע. ואת הבקשות שלכם בנושא הקריירה והעבודה. ואת הבקשות בנושא של הזוגיות. תשלחו את הכדור למעלה למעלה, להדרכה, לאלוקים, כדי שיבואו להגשמה הנעלה ביותר עבורכם. שתהיה לכם שנה של השתנות, של הצלחה מבורכת, של הגשמה, של אושר ושמחה. במקום הזה תעופו, תשחררו. תבקשו מאלוקים מהדרכה להביא לכם אהבה רוחנית, אנרגיה של הילינג,
תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל. שימו לב לתחושות, להרגשה. עם המקום הזה תתקשרו. תבקשו מסר לשנה החדשה. תנו לדברים להגיע אליכם. תאפשרו לעצמכם לקבל. ואלוקים, אני אבקש את האהבה הרוחנית אלים לעצמי ומסר לשנה הקרובה.